האם בתקופות של מצבי חירום, של קושי, של בעיה מסוימת, בבית, בבית הספר, בגן, כדאי להקריא לילדים שלנו ספרים אסקפיסטיים, ספרים שמחים, או גם ספרים שבו הדמויות והגיבורים חווים איזשהו קושי, יש להם איזה שהם מכשולים, והם חוות, הדמויות חוות עצב וחרדה? כן, אז כדאי להקריא ספרים כאלה. כך הילד לומד שהתקופות הקשות הן זמניות, והוא יכול להתגבר על אותם מכשולים ועל מצוקות שיש לו ועל הקשיים שיש לו, כפי שהדמויות בספר חובות ומתגברות על המכשולים והקשיים שלהם. כך הוא יבין שהתקופה הזאת זמנית ואפשר למצוא פתרונות, ויש סוף טוב לכל האירועים האלה. וגם טוב שהילדים האלה ילמדו ויחוו מנעד רחב של רגשות, כמו רגשות של עצב וחרדה. אז כן, להקריא להם ספרים כאלה. קריאה מענה.